מה ההבדל בין שמחה של קדושה לשמחה של קליפה? אז לומדים את זה במגילת אסתר, שם כתוב שכשהמן יוצא מהמשתה שמח וטוב לב, והוא רואה שמרדכי לא משתחווה לו, כל השמחה שלו הולכת. והמסקנה שלו, לתלות את המן על עץ גבוה 50 אמה, ואז הוא יהיה שמח, ואיתיו הדבר לעיני המן. שמחה שלא גורמת לו לרמוס אנשים אחרים. לעומת זאת, השמחה של הקדושה, זה משתה ושמחה, ומשלוח מנות יש לרעהו, ומתנות לאביונים. שמחה של נתינה, לא שמחה של רמיסה. זה דבר כתוב בספר עזרא ונחמיה, כמה שנים אחר כך, שכשעזרא ונחמיה רוצים לשמח את העולים שעלו לארץ ישראל בימי בית שני, אז כתוב שם, לא בפורים, בראש השנה. תאכלו, תשתו, תשלחו מנות למי שאין לו, לאין נכון לו. זה לא פורים, גם ישלוח מנות. וככה הם עשו, אכלו, ישתו ושלחו מנות לאיש לרעהו, וישמחו שמחה גדולה. כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. אז שתי דרכים לשמחה. אחת, להתבונן, להבין איזה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה לנו. שניים, לזכור, לא לרמוס חלילה מישהו, אלא לתת, להשפיע, לעניים וכו', יהי רצון, נזכה לשמוח שמחה גדולה מאוד.